שנים רבות, נעימות וטובות, ברוך השם זוכים, גירות בעיני בשר, הקדוש ברוך הוא מקיים בנו, בית מקדש מעט, שכולנו שותפים להקמה שלו, לכנסת המאיר לארץ, הראשון בעולם בעזרת השם, מתוך בעזרת השם 100,000 בתי כנסת לפחות שיקומו ב-30 שנה הקרובות, בכל פינה בכדור הארץ בעזרת השם יתברך, שותפים לקיים דבריהם, עוד מתוך הערה מהפרשה, יום שלישי זה אלי ואנבאו, שלוש משבת שעברה, היום השלישי של יתרו, עוד נהנה אשתקד משבת שעברה, זה אלי ואנבאו, דרשו את תנאי לפניו במצוות, ותותפים לעשות בניין האלה לכבוד השכינה הקדושה, ראת השם יזכה שמחר יבוא שער הריאות, הספסלים, כיסאות, מכובדים, זאת השם, עוד פינישים של המקום, אם מקום יהיה לכבודה של תורה, לכבודו יתברך שמולד, באשרכם, באשר חלקכם. עסקו אתם ובניכם בנו עמכם, לארכות ימים, שנים, טובות, נעימות, וסוף השמחות. מציאותכם וחודשי חסד. עסקו את להעמיד דורות, ישרים מבורכים, ססים ושמחים, צדיקים וקדושים, אמן כן ירצון. טוב, המשך לאמש. אמרנו אתמול, ואמר רבי אלעזר, כאדם שיש בו דעה, כאילו נבנה בית המקדש בימיו, דעה ניתנה בשתי אותיות, בית המקדש ניתן בשתי אותיות. כלומר, זה כתוב ישבה ביניהם, אז מזה שכתוב ישבה ביניהם, אז יש לשמוע שמי שיש בו דעה, יש בו השראת שכינה כמו בית המקדש. באמת, שבלא דעת, אז אין תועלת בשום דבר. כלומר, הכלי המרכזי להכיל את אור השם ודבר השם, זה דווקא בקיום הדעת. בוא ניקח דוגמה קצת קיצונית, אבל במחילה מרבותיי הקדושים, ילד קטן, בן שנה, הוא לא מתבייש ללכת בלי טיטול, כי אין לו דעה. אין לו דעה כלל. אדם בן 40, במחילה, זה משהו אחר. למה? כי יש בו דעה. ככל שהדעה של האדם רחבה יותר, תודה רבה, אז גם הרגישות שלו גבוהה יותר. לכן רבנו נחמן נביא, שככל שאדם יותר דעתן הוא יותר רחמן. וכמה שאדם יותר מנותק מהדעת, הוא מנותק ממידת הרחמים. תסתכלו במבט עמוק. לאורך הדורות, במבט מעמיק על גדולי ישראל. תעקבו אחרי מסכת חייהם. הדבר האחרון שאותי למשל מושך בסיפורים צדיקים זה אותות ומופתים. כי זה דבר שהכי פחות משקיעים עליו מאמץ. אבל בעיניי גדולה זה לראות אדם כמו תנה, ענק שבענקים חובק עולם בתורה שלו, ויורד פתאום לרמה של ילד בן 3 ומדבר איתו בשפה שלו. אני נוכחתי פעם בסיטואציה שמאוד מאוד מאוד ריגשה אותי, הפעימה אותי. הלכתי לרב עובדיה בשליחות של אבא, להתייעץ איתו איזשהו עניין, עניין כבד מאוד. וביקשתי אפשרות לפני כן, אפשר להביא את האישה והילדים, והחברותה שלה אמרו לי, כן, תביא אותם. אמרתי לו, בטוח? אמרו לי, כן, אל תדאג. טוב. הגענו, באמת התפללנו עם הרב, ערבית, יש שם הרבה אישי ציבור, אף אחד לא נכנס, קראו לי, יחיד שנכנסתי. אז ביקשתי, הכניסו את הילדים, האישה היקרה, כולם, קיבלו ברכות, ממש השתממתי עם עצומת לב שנתן לכל אחד, מאוד מאוד הרחתי את זה. יצאו החוצה ונשארתי לדבר עם הרב לבד, בנושא כבד מאוד. ואז, היה שלב שהיה צריך לדבר עם עוד גורם, עם אישה כלשהי. אישה מאוד טובה, מאוד צדיקה, אבל אותה אישה גם הייתה בחוץ. תקראו לה פנימה. הייתי בחדר, הייתי. ראיתי איך הרב הושיב אותה, ואיך הוא דיבר איתה, ואיך הוא נהיה לשיחה איתה. את האמת, אם לא ראיתי, לא האמנתי. אתה רואה פתאום מצד אחד גדול הפוסקים של הדור. יש לו פסקים מפה עד הודעה חדשה לכתוב. ולהורות לעולם. מצד שני, תראה באיזה רגישות, הוא נכנס לדברים,
זה פשוט להשתומם. וככה זה אופייני לכל גדול. וככל שהוא גדול יותר, אתה תגלה בו יותר מידת הרחמים, ולפי גודל ורוחב דעתו, ככה עומק רחמנותו. דווקא מינה שאתה רואה אדם מחזר, סימן שכאן גם הדעה שלו לקויה. אי אפשר להיות בעל דעה אמיתי ואחזר. זה תרתי דסתרי. יש דברים למשל שכבר פסק אדון הנו הרמב״ם, כמה מצבים שאסור להושיב דעה מסנהדרין. למה? מה הבעיה? סריס וכולי, למה? מה הבעיה? כי חסר משהו במערכת, מידת רחמים. זו נקודה מאוד עדינה. אז מתקיף לה, טוב, חזר לעניין, מתקיף לה רבה חקרינה, זה שם מקום. אלא מה, אתה גדולה נקמה שניתנה בשתי אותיות, לכתיב אל נקמות אדוני, אל, שם השם, ונקמות השם, לא שם השם. מה, בגלל שהמילה נקמה תלויה בין שתי שמות קדושים, אז אני חושב אותה כמו בית המקדש, כמו דעת, לכאורה מה הקשר? אמר לי, במלטה, מי אגד אולי? כאשר הנקמה היא בעניינה, במקומה, בוודאי שכן. שזה דבר נקי מאוד, בלי שום אינטרס אחר, אלא למשל דוגמה, מה כן צץ לנו ראשון בנקמה? קבלה בידינו שיש לקדוש ברוך הוא בגדים כביכול מלבוש מיוחד שנקרא נקם. נקם מלבש. מה זה נקם? לא עלינו, לא על אף אחד מהם ישראל, מי שאחד זה שלום. נטווח, נהרג, מזבח, הקידוש השם. כמו למשל שהערבים רשעים, גויים רשעים באו ורצחו מישהו על דבר יהדותו. מצד שהוא יהדות, כל מיני אנטישמיות או דברים כאלו, בעוד אדם של ההרוג מתבוסס, מסכן רק נשפח, אז הקדוש ברוך הוא יש לו מלבוש מיוחד שנקרא נקם, והוא לוקח את המלבוש הזה שנקרא נקם, ומטביל את המלבוש באדם של ההרוג. וחוקק את הצורה של ההרוג במלבוש הזה. המלבוש הזה מלא אלפים ורבבות רבבות של דמויות יפות מעם ישראל לאורך כל הדורות. בקרוב במהרה בימים נזכה לראות בעיני בשר, שהקדוש ברוך הוא לובש את המלבוש הזה, ויורד ונוקם בכל הגויים הרשעים, כל מה שעשו משך אלפי שנים לאבותינו ואחינו בית ישראל, לאורך כל שנות הגלויות קשים שחוו. זה שמעתי מאבא, לפני כ-20 שנה, הייתה משפחה מאוד יקרה, משפחת רבי אריה שטיימץ, זכר לטוב, לא ראיתי אותו הרבה שנים, הייתה ביתו, בת מאוד יקרה, מאוד יראת שמיים, עמדה אני חושב כמו שבועיים בערך לפני חתונה, כבר שבועות אחדים לפני חתונה, ויצא עם החתן שלה כמה סידורים, עברו באיזה יער, איזה חורשה כזאת, נפה עליהם איזה ערבי אחד, היא והחתן שלה, רצח את שתיהם. והיה משבר מאוד קשה. ואז אני זוכר, נסענו לנחם, אלה מאבא. זה היה איזה חצי בוקר, שם בחיפה. זה היה מאוד מאוד קשה. ושם הוא דרש את זה. ואני זוכר, לא זז משם, שאמרו לו, רבנו נחמתנו, רבנו נחמתנו. כל מילה שלו הייתה ממש רפואה, מה הם קרים על נפש היפה. שתו בצמה כל הגה שיצא מפיו. ושם הוא ניס את המהלך הזה, במהלך עמוק וברוחיים הקדוש. במחילה להבדיל בעניינים, זה גם נקמה. זה נקמה גדולה. אבל בבוא יום מן הימים שקדוש ברוך הוא יעשה את זה, אז במילתה, מי הקיים? באמת, הנקמה שהיא במקומה היא דבר גדול מאוד. בימים אמרו לה, שתי נקמות הללו, אל נקמות השם. אל נקמות הופיע. אז אל נקמות השם, אל נקמות הופיע. למה?
אחד לטובה ואחד לרע. כלומר, כתוב מדבר על שתי סוגי הנקמות. איזה שתי סוגי הנקמות? אז המפרש מביא כאן, א', לקיחת דבר. שתי סוגי הנקמות. א', לקיחת דבר מהרשעים ונתינתו לצדיקים. שכאן הנקמה היא יותר נתינה לצדיקים. איך שאפשר לקחת מהרשעים ב', אולי יש נקמה יותר גדולה, שאין בה טעות לצדיקים, רק שהיא נקמה ברשעים. זאת אומרת, דוגמה, כי דכתי הופיע מהר פרן, ולרע דכתי, לטובה דכתי הופיע מהר פרן, לרע דכתי, ואין נקמות, אדוני נקמות הופיע. כמו יש נקמה שכולה עונש ודין לרשעים, ויש נקמה שהיא קצת יותר ממותנת. נתונה. תנה רבך עריך כמד רב חיננה, המבדיל בתפילה משובח יותר משיבדיל על הכוס. למה שיקרא תקנה שתקנו את זה הבדלה בתפילה. עכשיו הוא בתפילה מלגימה שבהתחלה תקנו אותה בתפילה, אחר כך ישירו על הכוס, אחר כך חזרו עוד פעם וכו'. אז אם מבדיל בזו בזו, נוכלו ברכות על ראשו. בכל מקום קיים עליה דברה במאיר, שכל מגדל בניו תלמוד תורה וכו', מבדיל עליה מוצא שבתות, אומר רבי מאיר בנס, הרב אני לא, שהוא בן העולם הבא. יהיה ברוך השם כבר מילתא דפשיטא, כבר תפס בעולם כולו, הנהגה שזירות בהבדלה. טוב, חזיר, ממשיכים הלאה. רבי זירא בר אחיו חמרא, אבא שקיל ואזיל, רבי חייא בר אבין בתרי, היה לך חרב. היום מוצאים שהתלמידים הולכים אחריו, שדרך זה היו משמשים אותו ולומדים ממנו, דבר השם זו הלכה, דבר השם זו הנהגה, לפחות שלא היה להם ספרים, הספר שלהם זה היה הרב, כל פעולה של הרב הייתה תורה מסיני. למעשה זה עמוד של קבלה, מה זה קבלה? זה לקבל מדור לדור, מקבלים דן מן דן. המציאות של לקבל מדור קודם, זה למעשה משכת התורה הקדושה מדור לדור, כמו שכתב הרמב"ם, תיאור בהקדמה, ליד החזקה. אז אומרת הגמרא, היה הולך אחריו, אז אמר לי, רבי חייא בר אבין אמר לרבי זירא, ודאי דאמרו אותי משמיד רבי יוחנן, הלכה כרבי אליעזר, ביום טוב שחי להיות אחר השבת, כמו שהבדלה בברכת ההודעה, אמר לי, רבי זירא לרבי חייא בר אבין, לאו הלכה יתמר, אלא מתין יתמר. מה, נוהגים ככה, נוטים לנהוג ככה. אלא מתין יתמר, די יתמר, רב יצחק ברב דימי, אמר משום רבינו, הלכה, ואמר לה, מתי, יש אמרים שנוהגים, יש אמרים שאומרים ככה, הלכה. ביוחנן אמר, מודים, כלומר, לאו הלכה ולא מתין, רק מודים, היום שרבנן סביר, תמיד לא מהבדלה בכל הדעת. רבי חייא בר אבא אמר נראי, אמר מזעירא נקודת רבי חייא בר אבא בידך לדייק וגמר שמעתם ופומה דמרא שפיר, היה מדקדק הרבה בשמועות שרבו כרחבה דפומבדיתא, מידה זו לדקדק ולדייק בשון הרב היה מאוד מצוין בה רחבה, דמה רחבה אמר בידה הר בית סתיו כפול היה ועשתה לפני מסתיו, כמו הצטבעות. ואמר רב יוסף, אנא לה ידענה ולה ידענה, אלא מדי רב שמול ידענה. לתקינו לה מרגניתה בבבל. ותודינו עד לילה משפטי הסתכח, ותלמדנו לעשות חוקי רצונך. ותנחי אליהם זמן עשר שמחה גנדה, בתור ראשון קדושת שבת, חבוד מועד וחגיגת הרגל לבין קדושת שבת, קדושת ימותו, הבדלת ואת ימה שבין שתימה המעשה. הקדשת, הבדלת והקדשת את המחייס בקדושתך ותיתן לנו. זה הבדלה שעושים במוצאי שבת של ערב יום טוב, כמו חג שבועות שחל מוצאי שבת, אז ככה עושים. טוב, הלאה. האומר כאן ציפור הגיור רחמך, כמו האדם שפונה לעורר רחמיו של השם יתברך על בניו, בדרך התפילה של הקבלה הזאת, ואתה מזכר שמך, מודים מודים, משתקין אותו. כלומר, יש למה מודים מודים, משתקין אותו, משום אתם יחזיק שתי רשויות?
כאילו חלילה פונה אחד שלנו משתי רשויות. אבל טוב, זכר שמיך גם שתקין אותו, למה כמה שמשמע שמודרק על הטובה, או לא על הרע, ותנח האדם לברך על הרע, כשמשמח על הטובה, אלא כאן ציפורי, הגיעו רחמך, מה איתה, מה, למה משתקין אותו, מה החיסרון, אמר כן. פליגי בא, תראה המוראי, ומה הרבה, רבי יוסי ברבים, רבי יוסי בר, זווי דאחד, אמר פני שמתי כנה מעשה בראשית, ואחד אמר, פני שעושים ידע שקדש ברוך הוא רחמים, אין לנה לגזרות. מה שאני ראיתי, שזה מבט מאוד מאוד שונה בין מבט שמסתכלים בעל מעדין, על על מעדין, לבין מבט שמסתכלים מעל מדעת על על מעדין. מפורסם הסיפור על הרמב"ן, זכות ההגן עלינו, שהיה מאוד מאוד קשור בתלמידים שלו. ואחד מהתלמידים של הרמב"ן חלה מאוד. הוא היה גברה רבה. אז היה בעל כוח ויכולת גדולים מאוד. בעל תורה, קדושה, מדרגה. אז היה לרמב"ן כמה וכמה שאלות קשות, אולי 10 שאלות מאוד קשות. שלא מצא להם שום פתרון. הם מאוד עמוקים בקבלה. אז הרמב"ן כתב את כל השאלות, שם לו בכף היד, והשביע אותו, בתקיעת כף, שאחרי שיפטר והגיע למעלה, שיבוא להודיע לו תשובה על כל השאלות. שאלות מאוד מאוד קשות. ארוך אתה, אדוני אלינו, חברים, שהכל נעמד בו. אז באמת עוד עסקים בכבודו, נפטר אותו תלמיד, היה משביר גדול, מוצר גדול. אחרי שקברו אותו, יור ממים, הרמב"ן מחכה שיבואו לו באלף. 30 יום. הרמב"ן היה בעל מדרגה עצום. היה לו לפלא, איך הוא לא בא. אחרי 30 יום, בא אליו. הפנים שלה תמיד היו קורנות, יותר מפני חמה. אמר לו, למה לא באת? שאלות קשות. אמר לו, הרמב"ן, כל השאלות זה רק למטה. שבריר שנייה אחרי שהם מגיעים למעלה, מביאים שכל השאלות נעלמו. מקבלים מבט אחר לגמרי, משקפיים אחרות לגמרי על העולם, על ההנהגה ועל בני אדם. מי לא בוא להיכנס כאן, נמצא יריעה ארוכה מאוד. למשל, דוגמה, לפעמים, עובר על אדם קצת ימים קשים. לפעמים עוברים על אדם קצת ימים קשים. ניסיונות. אבא היה אומר לנו, אף אחד לא בוחר את הניסיונות שלו. תקשיבו טוב, תקנו קניין שיעזור לכם הרבה. היה אומר אבא, עליו השלום, אף אחד לא בוחר את הניסיונות שלו. לפעמים מגזר על אדם, לעבור קצת ימים קשים. הוא לא יודע בגין מה זה, למה זה. לפעמים להתמודד את הפרנסה, לפעמים קצת ביזיונות, לפעמים קצת קושי. חלילה לפעמים כל מיני סיטואציות שאתם לא מצפה להן. אדם לא חושב, אדם תוך שגרת החיים פתאום נקלע לאיזה מצוקה שאדם לא יודע איך אוכלים אותה. עכשיו תנו דעתכם. למה קשה לאדם? כי הוא בתוך הבועה. אבל אם הוא יסתכל מחוץ לבועה, במבט שמסתכלים משם, הוא יראה שהקושי הזה זה המתנה הכי יפה של החיים שלו. הקושי שהוא עובר, הפרנסה, בעניינים שבינו לבין לפעמים, חס ושלום, זה עניין אחר, זה המתנה הכי יפה של החיים שלו. לפעמים הקושי הזה, הוא תחליף למשברים הרבה יותר קשים מה שהדעת שלו יכולה לסבול. זה יכול להיות תחליף לממדים שאי אפשר לתאר אותם. לפעמים יש אדם חוב קשה מגלגול קודם. חוב מאוד קשה. ואם ילכו לפי הפירעון של החוב, בר מינן לא יישאר לו כלום. עצם על עצם בר מינן לא יישאר. אז מה הקדוש ברוך הוא עושה? חולק את זה להרבה הרבה חלקים. כמו המשל שהביא המדרש, שהביא במדרש שמה, בעניין שחטא העגל. אתם זוכרים את המשל הזה? שאותו מלך התעצבן על הבן שלו, זה שם איזה סלע ענק, נשבע שהוא יזרוק את כולו על הבן. יזרוק את כולו, לא ישאר כלום.
מה עשה? הגיע עובר של מלך, פייס אותו, אבל הוא כבר נשבע, בא, בא, פירק את זה לאלף חלקים. כל פעם זה גולה קטנה, לא נורא. להבדיל ככה זה. אבל כשרואים את זה מכאן, אדם נמצא בתוך הסערת רגשות, ושאתה רואה את כל התמונה, אז הרבה דברים משתנים לגמרי. הרבה דברים משתנים לגמרי, כי המבט גם מקבל מבט אחר. פתאום אדם מגלה שהיה בכלל סיפור אחד שלי, והיה ככה וככה וככה וככה, ולפי פרטים, הוא כולו משתומם. פתאום רואה, תיק הגיע, זה סגר את הקלף, סגר את המטבע. אבל זה המקום מחשבותיו גדלו דרכיו. מצד שני, גם באותה מכה, שלכאורה היא מכה ועדין, גם היא עצמה מעולה בהרבה הרבה רחמים. גם היא עצמה מעולה בהמון המון רחמים. מביאת אדם לתובנות חדשות, מקדמת אותו עוד הרבה מדרגות, פותחת לו הרבה אפיקים חדשים. וזה טובה נצחית. וזה השערת השכל המגושם לא יכול לשער את זה. מי שחי בתוך שכל של עולם הזה לא יכול לראות את זה. היה בעל שם טוב, הוא מומחה בדברים האלו. בגלל שהייתה לו ראייה מספר העולם ועד ספו, הוא ממש מומחה לזה. אם היה לנו עכשיו איזה שעתיים ביד, אני עכשיו לוקחים 3-4 דוגמאות בשער הגלגולים. שער הגלגולים זה השדה נראה לי הכי נפלא להמחיש את הדבר הזה. אתה יכול להיכנס לתורות שלמות בגלגולים. אתה מבין סיטואציה כזאת וסיטואציה כזאת ומצב כזה, מי אדם חי כך וכך שנים, והרע כך וכך, ובגין כך עבר ככה ועבר ככה ועבר ככה, פתאום בום, נפטר. היי, עבר 70 שנה, מה עבר עליו ב-70 שנה למעלה? מה התנקה, מה לא התנקה, מה הסתדר, מה לא הסתדר? נשאר חוב, יש עיכול, וירד לכאן פעם נוספת, והפעם הוא כבר בדמות כזו וכזו, פעם שהוא היה ככה, פעם הוא בא בתור ככה. מולך וגדל, כולם הולכים, גולים, גודלים, ותמות תורה בבית ספר, ואחר כך מתחתנים, מקים בבית. אבל מסלול שונה לגמרי. מאיפה הוא יצא, ומאיפה הוא יצא, מאיפה היא יצא, ומאיפה הוא יצא, והיא יצא. זה מסלול שונה בתכלית. ולמה אדם מתחתן דווקא עם האישה הזאת, ולמה האישה הזאת דווקא עם הבעל הזה? היא אשתו מהגיגול הזה או מהגיגול קודם? עם שורש נשמתו, לא שורש נשמתו. לא הרבה בדור שלנו זכו שנשותה משורת נשמתם. יש, זה קיים. אם שלום זה לא קיים. אבל לא הרבה זכו לזה. רוב העולם לא שמה. ואתה רואה את זה בסוג התנהלות בחיים, זה מיד מזהים את זה. מי ששם הוא יודע את זה, מיד מזהים את זה. ולמה דווקא נשמות אלו ואלו באו בחצר שלו, ולמה זה, ולמה זה כן, ולמה זה לא, ולמה ככה, ולמה ככה. פה יש הרבה שאלות. כי אתה מצומצם. אבל אם אתה תעמוד במבט קצת מלמעלה, אתה תראה את הדברים אחרת. יש את המשל המפורסם של הרמח"ל הקדוש, של גן המבוכה. זה מבוך גדול, מסובך, מפותל מאוד. אומרים, יש שם 100 שבילים, 100 שבילים במבוך הזה. אחד מהמאה מוביל לארמון. אמרו, מי שיגיע לארמון, יקבל צ'ק מזומן, 200 מיליון דולר. 200, זה סכום טוב. אפשר לעשות הרבה דברים בסכום כזה, לא? יפה, 200 מיליון דולר. נו, הלוואי יבוא אלינו. נעשה בו דברים טובים. ואז, בא אחד, טוב מה בא, נאמר. אמרו לו, אתה לא יכול לאמר. כי דרך אחת מהמאה מובילה לארמון. אבל 99 דרכים, מלאות חיות טורפות, נמרים, אריות, דובים, נחשים, עקרבים. סכנה גדולה, אתה לא יכול לאמר. עכשיו, המבוך הזה מפותל מאוד. זה גן מאוד מאוד מסובך. גבוה, אבל אין לו גג. עומד אחד בליקופטר מהאוויר, ואומר לאחד אחר, שם לו אוזניה, אוזניה שקופה ככה כמו של השבא כאלו, אתה לא מרגיש כלום, בתוך האוזן, אומר לו, פני ימינה, פני שמאלה, ברח, ברח, סתובב, ולך, לך, אחורה, אחורה, קדימה, קדימה, סע, סע, קדם, קדם, רוס, ימינה, שמאלה, ישר, ישר, לא להסתובב, ישר, יופי, עוד אחד, עוד אחד, בשלישי, שמאלה, רגע, עוד ימינה, יופי, סתובב, תעשה סיבוב, תחזור למקום שלך, עכשיו ימינה, תסתובב מפה, תצא מפה, תעלה מפה, מכוון אותו הכל, הוא בובה של מי שעומד למעלה. והביא אותו לארמון, למי מגיע 200 מיליון דולר? ההליקופטר, או על זה שהלך, ההליקופטר ימר על החיים שלו, זה שהלך ימר, מה? צד שני, בלי זה איפה בחיים להם הגיע.
אז מה אתה אומר? אתה אומר, יחלוקו. אתה אומר, תן לשתיהם ליהנות מהעוגה. מה אתם חושבים, גלגולים זה לא ככה? אדם היה והיה ככה וכך תקלות, וככה קרה וככה זה. ובגלגול הזה הוא חזר לכאן, והוא חזר יחד עם אשתו, בשביל 3-4 סעיפים כאלו וכאלו. פעם קודמת יכול להיות שהוא היה במחילה להתבטאות, קצת נמשכה את הרסן, היה חילוני. יהודים מינימלי, מינימום של יהדות, מינימום. אבל הייתה לו זכות גדולה. שעמד בתפקיד ציבורי מסוים, תפקיד מדיני, והוא גרם להציל אלפים ורבבות מעם ישראל משמד. ומתבוללות, ומדברים כאלו. מגזר עליו שיחזור בגלגול, כי יש הרבה לתקן, אבל פעם שהוא חזר בגלגול, עמדו לה הרבה זכויות, ובגיל יצאי הגיע למדרגות רוחניות נשגבות. ובגלגול השני, עכשיו, בפעם הזאת, הוא מוכר כצדיק יסוד עולם, בעל ראייה, בעל רוח הקודש, ובעל השגה עצומה. הגלגול קודם שלו היה לפני 400 שנה. מה עבר עליו ב-400 שנה אלו? ומה עובר עליו היום? ומה קרה שם, ומה קורה היום, ומה ככה? זה עמוק. אז אם אני אדון עכשיו קושי שהוא מתמודד היום, בגלל מצב של היום, אין לך שום פה לדבר. אבל אם אני אראה את כל התמונה, על כל היסטוריה של לפני 400 שנה, והיום, כפתור והפרח, ותאר לך האדם שנמצא כאן כמו בפעם העשירית כבר, כל מה שאני אומר לכם זה לא דמיון. זה תשובות ארוכות בדעת ותבונה. מי לדעת ותבונה כהלכה? לא גרס. קבלה לא גורסים. קבלה צריך ללמוד אותם יותר משלומדים תוספות. מי שילמד עם מקובלים אמיתיים, מזכנים, מדור לדור, תלמדו דעת ותבונה. תראו, נזכה כולנו בדעת השם. מה אתם חושבים? תראו, כל מה שאומר לכם לדעת ותבונה. זה לא, זה תקציר של הרבה הרבה שער גלגולים. ויש לך אחד שנמצא כאן כבר 10 פעמים היה כאן בעולם. 10 גלגולים היה בעולם. עכשיו זה פעם העשירית שלו. מה זה אותו דבר? מה פתאום? וזה אמר לי פעם, אחד מהידידים שלי, המקובלים, אמר לי, זה אפשר לומר מעלה, של מי שכבר היה כאן כמה, מי ש... הם תמיד משבחים את נשמות חדשות. היו שאולי הוא כאן אף פעם. אבל אפשר שזה גם המעלה של נשמות שכבר היו כאן כמה פעמים. זה העדיפות שלהם, והיא יתרון על נשמות שאינם חדשות. כלומר, הנשמות שאינם חדשות, הנשמות חדשות. מעלה של הישנות על החדשות, למה? כי הישנות כבר התבררו כמה פעמים. הם הזדקחו כמה וכמה פעמים, ונתארו מאוד. ולכן זה מעלה מאוד גדולה. לכן יש האדם, שהוא שמח מה שעובר עליו, הוא לא מפנה יודע מה יכול לעבור עליו. הדרך היחידה להצליח את מסכת החיים של העולם הזה, לעבור אותו בשלום, רק מילה אחת. מי היסוד של כל החיים? מי היסוד? מי פתרון ויהיה תשובה להכל. ואין סוף לעומק שלה. איך קוראים לה? אמונה. האמונה התמימה והתבורה, עמוקה, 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 שכל מאורעותיו הם לטובתו. וזה שאדם מקבל באהבה כל מה שבא עליו, זה עצמו מיתוק של כל הדינים. זה עצמו מיתוק של כל הדינים. בדברים האלו אין מי שמבין בהם באמת, רק השם יתברך. כי הוא זה שלמעשה, השתבח שמו לעד, עובר עם האדם כל מה שעובר. לכן אשרי אדם שזהיר, ותמיד שמח מה שבא עליו, כל בסדר, נותן לקדוש ברוך הוא נביא את הספינה. לפעמים עוברים קשיים, לפעמים יותר, לפעמים פחות. אני הגעתי למסקנה שאם אדם יש לו את הפינה האישית שלו, בינו לבין המקום ברוך הוא, יש לו גם את הנקודה של המחשבה הטהורה, בשכל טוב, בהיגיון טוב, יש שאיפות שלו נכונות, והוא לא עובד בשביל העולם, הוא עובד למען שמו באהבה. אדם כזה יגיע לכל המעלות, ואי אפשר לצמצם אותו. אי אפשר לעמוד לו בדרך, מה שיעשה, הוא רק יצליח. בוא נגמור הקטעות, עוד נחית כמד דרבה, יש לי ציבור. ואמר, אתה חסת על כאן ציבור, חוס ורחב נגם עלינו. אמר, בכמד, הצפון רבן הרצל, אמרי. חריף זה.
ככה יודע לרצות את השם. אמר לי, הבאי, והם שתקין אותו תנען, למה לא שתיק אותו? הרבנה מלחדות אלי הבאי יהודי באי... רוצה לראות מה יגיב. כך כתב הרמב״ם שחלק דרך הרב לחדד לתלמידים. השם יזכנו לקבל כל הבעל בשמחה ולאהוב אותו, לעבוד אותו. אם תיק הדינים מעלינו מעל המשרד אחרנו, ממשיך לנו שפע, טובה וברכה, שמחה, ססון ועיקר, וכן ירצון ונאמר, אמן, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, רבי חנניה קשיא אומר.